בזמן קרב קרני חיטין בשנת 1187 צבאו של צלאח א-דין גבר על הצבא הצלבני והפסיק את קיום הממלכה הצלבנית. יא זלמי! יא זלמי! תראו, מה יש לנו כאן? האלוהים שלך כבר לא צריך להציל אותך? אל תדאג לאלוהים שלי. תדאג לאנשים שלך. אתה כנראה היית פה הרבה זמן. הצבא שלכם נעלם לאט לאט. אני לא מאמין לך, מה אתה רוצה? מה? אתה חושב שאתה יכול לשבור אותי? מה? אתם מפגרים אתם. אתם חושבים שאתם יכולים לנצח אותנו? אנחנו חזקים מכם, רבים מכם. אתם מפגרים. המספר שלכם לא מעניין, לנו יש אמונה. הקבע הקדוש מוגן, קופים. כנראה שכחתם שהיינו פה לפניכם. אנחנו חיינו פה חיים שלווים, בשקט. ואז אתם באתם והפרעתם וכבשתם אותנו. מגיע לכם להיכבש. לא ראיתם בכלום, רק כבשתם וחיללתם וחטאתם בארץ הזאת. באמת, אני זוכר שביום אחד בעיר אתם באתם, הרגתם אנשים, לקחתם רכוש. אז מי עשה את העבירה נגדי, פו, יא אבן שרמוטה. זאת הייתה מלחמה, אבל אחר כך אנחנו בנינו לכם ערים והבאנו לכם דברים מאירופה וקצת תרבות לימדנו אתכם, אז מה קרה, ושעבדתם אותנו, כל כך הרבה מוסלמים הפכו לעבדים שלכם. עדיין, כל האנשים פה הם הרבה יותר חופשיים מהמדינות שלכם והחוקים האלה. ומה עם המיסים? כל המיסים שמשלמים? אל תגיד לי זכויות, מה זכויות? נפתח את העיניים שלך, קצין יקר. אנחנו נתנו למוסלמים במדינה הזו חירות, ולא משנה כמה הם שילמו לנו, עדיין היה להם איך. לא היינו מוערכים, גם אחרי כל מה שלימדנו אתכם. לימדתם! לימדתם! לא שמתם לב שהרפואה יותר טובה מפה באירופה? לא שמתם לב שתוחלת החיים פה יותר גדולה? בגלל מי זה נראה לך? בגלל מי? האלוהים שלנו, הוא ברך אותנו. הוא ברך אותנו בהצלחה על הגנת הקבר הקדוש. נוצרי טיפש! אנחנו גילינו לכם את כל הסודות שלנו. בזכותנו אתם תעברו את גיל 50. רק בזכותנו. אבל אנחנו פתחנו לכם את האפשרות לסחור עם אירופה ולגלות ולגוון גם מוצרים. מה? עם בשר החזיר שלכם? עם היין שלכם? טפי! ולא רק זה, הבאנו לכם גם בדים, תבלינים מהמזרח הרחוק, בשר איכותי. אנחנו היינו מסתדרים בלי זה. עובדה שהסתדרנו עד עכשיו. מה קרה? עזרו לכם קצת תרבות? נבלתם? בנו לכם ערים ונמלים אז התחלתם לפחד? אתה רוצה לצאת למלחמה? עד עכשיו חיינו בשלום. אני חושב שהתבלבלת. אתה זה ששבו אצלנו. אתה צריך להירגע לפני שאני אהרוג אותך. אני אמות במילא, הבנתי, לא מפחד למות. יש לי מקום בגן עדן, נשמה, אני בשמורים. אתה באמת חושב שתהיה בגן עדן אחרי כל מה שעשית? אחרי כל האנשים שהרגת? שום ספק. אין לך שום מצפון, נכון? לי אין מצפון? איך אתה יכול לחיות חיים כאלה? הצלנו אתכם מחטא ופשע. כי אלק, אתם חושבים שהצלתם אותנו? לא הייתי קורא לזה ככה. למה אתה מדבר עם הנוצרי המלוכלך הזה? עדיף שכבר תהרוג אותו, הוא לא נראה מועיל, סתם תופס פה מקום. אני רציתי להגיד My name is מעורר לי נעים לי גם מאוד אולי את לא יודעת אז אגלה לך סוד אני עושה שמח כמעט בכל העיר אולי נעוף על בירה לילה עוד צעיר חשבת שתוכלו לנצח אותנו? אנחנו רבים מכם, חזקים מכם. מה חשבתם שתוכלו לנצח? קצת אתה אמיתי, אבן שרמוטה, פו! למה אתה...